את נעלי הבית בסגנון מרי ג'יין אני אסרוג עם צמרים שמתאימים למסרגה 7 עד 8, אבל אני אשתמש במסרגה מספר 5. אני מתחילה מטבעת הקסם. לתוך הטבעת אני סורגת 8 תפרים של עמוד. אני מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת לתוך הטבעת ומושכת חוט, סוגרת שתי לולאות על המסרגה ושוב סוגרת שתי לולאות על המסרגה. העין שרשרת והעמוד התמזגו לתפר אחד. אני אמשיך לסרוג עוד 7, לסך הכל 8. זה השני, העמוד השלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי ושמיני. עכשיו אני אסגור את טבעת הקסם אם אני אמשוך את החוט הקצר שסרגתי מעליו, ואני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לראש התפר מתחילת הסיבוב. נכנסת מתחת לשתי חוטים, מושכת חוט ומושכת חוט, וסיימתי את הסיבוב הראשון. לסיבוב השני אני עולה עין שרשרת אחת, סורגת שני עמודים לאותו המקום. כל הסיבוב השני הוא הרחבה של שני תפרים באותו הראש. השני לאותו המקום, ולאורך כל הסיבוב לתוך כל ראש אני אסרוג שני תפרים של עמוד. סך הכל אני אסיים את הסיבוב עם 16 ראשים להיכנס אליהם. אני מתקרבת לסוף הסיבוב, 15 ו-16, ואני מסיימת את הסיבוב בעין שטוחה לתוך ראש התפר מתחילת הסיבוב. וכבר יש מין כימור קטן. לסיבוב השלישי אני גם מתחילה בעין שרשרת שתתמזג עם העמוד שאני אסרוג באותו המקום. סורגת עמוד באותו המקום. לראש הבא אני סורגת הרחבה, שני עמודים לאותו הראש. ולמעשה זו הסדרה לאורך כל הסיבוב, לסרוג עמוד בודד לראש הבא ושני עמודים לראש שאחריו. אז שוב עמוד בודד ושני עמודים לראש שאחריו, 1 ו-2. שוב עמוד בודד לראש הבא ושני עמודים לראש שאחריו, 1 ו-2. תמשיכו כך עד סוף הסיבוב, עד שיהיו לכם 24 ראשים להיכנס אליהם. אני מסיימת את הסיבוב עם עין שטוחה לראש התפר מתחילת הסיבוב. לסיבוב הבא אני עולה עין שרשרת, סורגת עמוד באותו המקום, סורגת עמוד גם אל הראש הבא, ולראש השלישי אני סורגת הרחבה, שני עמודים לאותו הראש. אז זה ראשון ושני. ושוב אני חוזרת על הסדרה, עמוד עמוד, שני עמודים לאותו הראש. אז זה 1 ושוב 1, והרחבה, 2 לאותו הראש, 1 ו-2, ככה עד סוף הסיבוב, 1-1 הרחבה. בסוף הסיבוב אתם צריכים לסיים עם 32 ראשים להיכנס אליהם. אני מסיימת את הסיבוב כרגיל בעין שטוחה לראש התפר מתחילת הסיבוב, סורגת עוד עין שרשרת, ועכשיו אני אבדוק אם מה שסרגתי עד כה, הכיפה הקטנה הזו, מכסה לי את קצות האצבעות. הנחתי את מה שסרגתי עד כה על כף הרגל שלי, על קצות האצבעות, וזה באמת מכסה לי ממש את קצות האצבעות. אני יכולה לסרוג סיבוב נוסף שיחסה לחלוטין את האצבעות, וזה מה שאני אעשה. אז אני סורגת סיבוב נוסף כדי לחסות לחלוטין
את האצבעות שלי ברגליים ללא הרחבה. אני קודם כל אמשוך את הקצה של החוט שנוצר לי מהטבעת הקסם, אני אעביר אותו קדימה שיהווה לי סמן לסוף הסיבוב, ואני אסרוג סיבוב נוסף של עמוד ללא הרחבה. אני מסיימת את הסיבוב היכן שאני רואה את הסמן צמר בסריגה של עין שטוחה וסורגת עין שרשרת. עכשיו אני אסרוג עמוד לאורך 23 ראשים, ואני אעצור ואני אעבור לסרוג בשורות. אז אני סופרת 1, 2, 3, 4, 5, 6, 22 ו-23. מה שנוצר זה למעשה ההתחלה של הפתח. בשלב הזה הנעל צריכה להיראות כך. כאן תהיה מדרגה. אני נמצאת בצד הזה. עכשיו אני עוברת לסריגה בשורות. אני סורגת עין שרשרת, מסובבת, ולאורך כל הדרך חזרה אני סורגת עמוד. שוב, 23 פעמים. סך הכל אני אסרוג 12 שורות. בשורה מספר 13 אני אבצע את הצמצום עבור העקב לפני שאני אסגור את הנעל. אז תמשיכו לסרוג ככה עוד 12 שורות של עמודים, ואני אחזור אליכם בהמשך. סיימתי לסרוג 12 שורות של עמודים. כרגע הנעל נראית כמו סירה בצד אחד וצד שני קו ישר. בשורה מספר 13 אני אסרוג צמצום במרכז. אני אצמצם 3 ראשים לראש אחד. אז כדי לעלות שורה אני עולה בעין שרשרת כרגיל, מסובבת וסופרת 10 עמודים תוך כדי שאני סורגת אותם. אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ועכשיו אני מגיעה ל-10. את 10, 11 ו-12 אני אצמצם לראש אחד. אני מלפפת חוט על המסרגה, נכנסת עם המסרגה מתחת לראש הבא, מושכת חוט, מלפפת, סוגרת שתי לולאות על המסרגה ומשאירה שתי לולאות על המסרגה. ממשיכה לראש הבא, מלפפת, נכנסת לראש הבא, מושכת חוט, מלפפת, סוגרת שתי לולאות. נשארו לי 3 לולאות על המסרגה. אני ממשיכה לראש השלישי, מושכת, סוגרת 2, יש לי 4 לולאות על המסרגה, אני אלפף ואסגור את כל ה-4 ביחד לראש 1, ואני אמשיך לסרוג עמוד עד סוף השורה. בסוף השורה אני אסרוג עוד עין שרשרת אחת, ואני רוצה להראות לכם איך לקפל. לקפל כדי לסגור בעין שטוחה. אני רוצה לסגור את הצד של העקב, ואני רוצה שהתפר יהיה כלפי פנים, שלא יראו אותו מבחוץ. אז אני מקפלת לצד השני, כך זה נראה, העקב והכל מקופל כלפי חוץ. אני מחזירה את המסרגה חזרה ללולאה, ועכשיו אני מקבילה את התפרים אחד לשני, ואני סורגת דרך לולאה אחת של צד, זאת אומרת החלק התחתון אני נכנסת עם המסרגה מתחת ללולאה האחורית, ובחלק העליון, בשכבה העליונה, אני נכנסת עם המסרגה מתחת ללולאה הקדמית. זאת אומרת אני תופסת לולאה מכאן ולולאה מכאן וסורגת עין שטוחה. אני אראה את זה שוב. אני נכנסת מתחת ללולאה אחת, מתחת ללולאה אחת של הסנדוויץ', מושכת דרך שתי הלולאות, שתי הראשים, ודרך הלולאה על המסרגה.
וכך אני סוגרת את הפתח של העקב לסריגה של עין שטוחה. אני מגיעה ממש לסוף, אני סורגת עוד עין שרשרת אחת, ואני הופכת לרגע לראות שאכן הכל נסגר יפה וכמו שצריך, וככה העקב נראה. אז סרגתי עוד עין שרשרת אחת וניתן לחתוך את החוט, למשוך החוצה את הלולאה ולהדק, וכמובן להסתיר את הקצה בין התפרים. אז כך נראית הנעל כרגע. בשלב הזה אני ארצה לסמן את המעברים, את הפינות של הנעל, כי אני ארצה לסרוג סיבוב נוסף של חצי עמוד מסביב לכל הפתח, ולצמצם פה את הריבועים, שיהיה מעבר עגול יותר. אז אני אשים עכשיו שתי סמני צמר כדי שאני לא אפספס את המעברים האלה. לקחתי חתיכה של חוט, וממש במעבר אני אכניס את המסרגה ואני אמשוך פנימה את הסמן צמר. את הפינה אחת, ופינה שנייה. בשלב הזה אני יעלה שוב את החוט שסרגתי איתו את הנעל על המסרגה, יצרתי לולאה פשוטה, אני מתחילה בוא נגיד באזור של העקב, זה לא כל כך משנה, פשוט לבחור איזשהו מקום להכניס אליו את המסרגה בשביל שאפשר יהיה לסרוג סיבוב שלם של חצי עמוד, כי כרגע מה שקיים בדפנות זה לא ראשים נקיים, אלה צידי השורות. אני רוצה שיהיו ראשים נקיים כמו שיש בחלק הקדמי של הנעל. אז חיברתי בעין שטוחה את החוט מחדש, ועכשיו אני מפזרת חצי עמוד באופן שווה, שלא מקווץ ולא מרחיב, לאורך הדופן של הנעל. פשוט נכנסת עם המסרגה היכן שהיא נכנסת וסורגת חצי עמוד לאורך הסיבוב עד שאני מגיעה לסמן הצמר הראשון. אני מתקרבת לסמן הצמר הראשון שלי ואני רוצה לצמצם שלושה ראשים לראש אחד, אבל למעשה כאן בצדדים אין לי ראשים, אז אני נכנסת עם המסרגה פעמיים לאן שאני יכולה. נכנסת, מושכת חוט, לא מסיימת חצי עמוד, ממשיכה כביכול לראש הבא, זה לא ראש, יש פה חור, אני אנסה להיכנס בין שתי חוטים. משכתי פעם שנייה, ואיפה שנמצא סמן הצמר, פעם שלישית, ואני מסיימת צמצום וממשיכה הלאה. כאן כבר יש לי ראשים להיכנס אליהם. ואני אמשיך עד שאני אגיע לסמן השני, ובסמן השני אני מתחילה לצמצם כבר ממנו. נכנסת תחתיו, מושכת חוט, נכנסת למקום הבא שנכנסת לי המסרגה, מושכת חוט, שוב אני למעשה חוזרת לצד השני של צידי התפרים, נכנסת פעם שלישית, מושכת חוט, יש לי ארבע לולאות על המסרגה שאני סוגרת אותם ביחד ויצרתי צמצום. ועכשיו אני ממשיכה לפזר חצי עמוד לאורך הצד השני של הנעל עד שאני אגיע חזרה למקום שבו התחלתי בעקב. הגעתי לסוף הסיבוב, אני מסיימת אותו בעין שטוחה, סורגת עוד עין שרשרת, מושכת קצת חוט להסתיר אחר כך בין התפרים וחותכת. כך נראית הנעל בשלב הזה. השלב הבא הוא לסרוג סיבוב
של צבע נוסף, אני בחרתי בפנסי יארן הזה, וליצור את הלולאה ולתפור כפתור. אז אם אני שמה את הנעל הזאת על רגל שמאל, אני מושכת חוט לולאה מימין לשמאל. עכשיו שאני אסרוג את הסיבוב האחרון לרגל ימין, אני אמשוך את הלולאה משמאל לימין, כדי שהכפתור יהיה חיצוני לרגל. הכנסתי את המסרגה בצד שמאל של היקף הנעל, ועכשיו אני פשוט לוקחת את החוט החדש ומושכת אותו דרך הראש בצורה כזו. אני עוזבת את החוט הקצר ואני פשוט אסרוג מעליו, וככה אני אחזק את הקצה במקום. אני נכנסת מתחת לראש הבא ומתחת לחוט, מושכת ומסיימת סריגה של חצי עמוד, ואני ממשיכה לסרוג חצי עמוד לאורך כל הסיבוב, וכשאני אגיע חזרה לתחילת הסיבוב אני אסרוג עוד לולאה באורך של 20 עיניים במקרה שלי. תבדקו איזה אורך לולאה אתם צריכים בשביל לתפוס כפתור, וכל מה שישאר זה בעצם להסתיר את הקצוות ולתפור את הכפתור השני. אני מגיעה לסוף הסיבוב האחרון, במקום שבו התחלתי. אני נכנסת עם המסרגה, סורגת עין שטוחה ו-20 עיניים לרצועה הזה. 1, 2, 3, 4, 5, 19 ו-20. ואני מקבעת את הלולאה באותו המקום שממנו התחלתי את שרשרת העיניים. אני נכנסת, אתם לא חייבים לראות ממש לאן להסתכל, אני משתמשת בסורגת עם צמר שמאוד קשה לראות את הראשים להיכנס אליהם, אבל בגלל שאני סורגת רק סיבוב אחד אז אני מרשה לעצמי. אני תופסת את החוט וסורגת עין שטוחה, עוד עין שרשרת אחת, עוד עין שטוחה לחיזוק, עוד עין שרשרת, ואני יכולה לחתוך את החוט ולהסתיר אותו בין התפרים של אותו צבע. עכשיו, אני לא יכולה להשחיל את החוט הזה למחת הרקמה שלי, אז מה שאני עושה כדי להסתיר אותו, אני פשוט מושכת אותו עם המסרגה, נכנסת מתחת לראש הבא איפה שאני יכולה להיכנס עם המסרגה ומושכת, נכנסת מצד שני, תופסת את החוט ומושכת קדימה אחורה קדימה אחורה לאורך ההיקף עד שאני מסתירה את הקצה. מה שלמעשה נותר כרגע לעשות זה להסתיר את כל הקצוות ולחבר את הכפתור לצד השני של הנעל, ואת זה כל אחד צריך לבדוק בעצם על הרגל שלו, קודם כל כמה, איזה אורך רצועה לסרוג, רצועה שנתפסת על הכפתור, ואיכן בנעל למקם אותה. אז אני פשוט לוקחת את הנעל הראשונה שסרגתי, מקפלת אותה לשתיים ובודקת באיזה שורה חיברתי את הכפתור, ואני אעשה בדיוק את אותו הדבר בנעל השנייה. כדי לתפוס את הכפתור עם חוט צמר, לתפור אותו עם חוט צמר, לקחתי חתיכה של משהו כמו 30 סנטימטר, אפילו פחות, של אותו חוט, של אותו צבע, השחלתי אותו על מחט רקמה, ובצד שני יצרתי לולאה ראשונית של התחלה של סריגה. אני נכנסת עם המחט מפנים הנעל, ולא מושכת עד הסוף. אני משאירה את הלולאה כאן בצד השני. אני תופסת את הכפתור, יש לו חור מספיק גדול שהוא עולה לי על המחט בצורה כזו, משחילה אותו וחוזרת חזרה לאותה נקודה, וכשאני חוזרת חזרה אני משחילה את המחט ללולאה הראשונית שיצרתי, כדי שיהיה לי קשר בצד השני, בחלק הפנימי של הנעל. עכשיו אני מושכת ומהדקת את הקשר בצורה כזו. אני יכולה כבר
להוציא את הסמן, אין לי בו צורך. שמתי אותו חזק מדי. ואני ממשיכה לתפוס בצורה היציבה ביותר שאני יכולה את הכפתור. מאחר שזה נעלי בית, סביר להניח יעברו הרבה מאוד כביסות, והדבר האחרון שאני רוצה זה למצוא את אחד הכפתורים מסתובבים בתוך המכונת כביסה. אז זה השלב של החיזוקים של הכפתור במקום. אני חוזרת חזרה לצד שני, עוברת שוב דרך החור של הכפתור וחוזרת חזרה אחורה. ותנסו לסרבל את החוט כמה שאתם יכולים בתוך התפרים של הנעל. אז כך סורגים נעלי מרי ג'יין. אני סרגתי את שלי למידה 39, מאחר ובחורף אני אוהבת ללכת עם גרביים מאוד מאוד עבות, ולא רציתי שזה ילחץ לי. שימו לב שלמידה 38 לא צריך לחזור על סיבוב נוסף ללא הרחבות. אפשר להישאר רק עם 3 הרחבות ולהתחיל לסרוג את צד הנעל. וכמובן שגם את צידי הנעל אפשר לסרוג פחות או יותר, תלוי באורך של הרגל. אז זהו, מקווה שנהנתם. סריגה מהנה.